אבי היקר, המון מזל טוב, אוהבים אותך המון. אבא שלי, מזל טוב, אני אוהבת אותך. נשיקות. אבא יקר, מזל טוב, ברכות, הגעת לגיל 70, אנחנו מתרגשים כולנו לחגוג לך את היום הולדת. מאחלים לך שתמשיך להיות איש מיוחד וטוב ובנתינה. וזהו, רק שיהיה לנו סיבות טובות לחגוג ודברים טובים, ואוהבים אותך הרבה. אקשן. טוב, שלום לכולם, ערב טוב, התכנסנו כאן לאחל מזל טוב לאבא שלי היקר ולסבא שלנו האוהב לרגל יום הולדתך 70. אנחנו מאחלים לך המון בריאות, אושר, הצלחה, נחת, תמשיך להיות כמו שאתה, זה שתמיד דואג ואוהב ומחבר ומוודא שהכל בסדר איתנו. אנחנו אוהבים אותך מאוד. עידו, אתה רוצה להגיד משהו לסבא אבי? תאחל לו משהו איתנו ברכה. אני לא יודע מה להגיד. אושר, בריאות, מזל טוב, שעשה לך יום הולדת כיפי. כיפי. ושיהיה לך הרבה נחת, כל הילדים והנכדים. וגם עם הסרטוי. והרבה מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך סבא. יש לנו לך פורטוגל. סבא יותר מה? אז עכשיו קדימה, תגידי משהו, שתי מילים. מזל טוב סבא, עד 120. אני והמשפחה מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שתמשיך להיות בריא ומצחיק כמו שאתה. מזל טוב מעופרי הנכד הבכור שלך, אוהבים מלא. גו. מזל טוב סבא המדהים שלנו, ראש השבט. התכנסנו כאן כולנו כדי לחגוג לרגל יום הולדתך. אין ספק שזהו מעמד כה מרגש להביט בעיניים האמיצות שלך. הלב מתרגש סבא שלנו. אתה בן ה-70 הכי צעיר שאנחנו מכירים, עם אהבת הכדורגל שלפעמים קצת מוגזמת, והדברים עם החוש ההומור שאותו כולנו בקלות יכולים לזכור, והחיוך בעיניים שכובש את הלב. הרבה מזל טוב סבא, אוהבת. זה אתה במטוס? לא, יאללה. גלי, עכשיו את. אדם. טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. עד 120 שנה. מזל טוב לדוד אברהם, תגיד מזל טוב. מזל טוב לדוד סטחפן. מזל טוב לאחי הבכור, הרבה בריאות, יום הולדת שמח. מזל טוב אבי, הרבה בריאות, אושר, נחת מהילדים, מהנכדים. נשיקות. ביי. ביי דוד. אבי היקר, מזל טוב. מה זה, אני שמעתי אתה הגעת לגיל 70, הלוואי עליי. אין עליך, אין. אני כל כך שמח ואני מקווה שתישאר ככה עד 120. אין עליך, אתה תותח על. אוהב אותך, נשמה טובה. אז מה? יום הולדת 70 לאבי אחיך? כן, תגידי חיובי. באמת חיובי. אבי, החיובי שבמשפחה. 70, ממש לא רואים עליך. כל הכבוד לך. אתה נראה נהדר. אנחנו רוצים לאחל לך ביום הולדת 70 מלא ברכות ואיחולים לבריאות טובה. אושר באלף, אושר בעין, תשמור על המשפחה.
תמשיכו להיות שם אחד בשביל השני, תמיד מאוחדים, תמיד בשמחות, ביחד, באהבה, בנחת. אתה בעל, אבא, סבא, מושלם, צנוע, מסור. תמשיך להיות כזה, ושכולם ייהנו ממך, ושלך תהיה נחת מהמשפחה שלך. ומה נאחל לשנים הבאות? עוד הרבה שנים טובות, והכי חשוב בריאות. נכון, אריכות ימים בבריאות טובה. ותהנו איפה שאתם נמצאים. תעשו חיים. ותחזרו בשלום, ושיהיה עד 120, שיהיה מזל טוב. וכשתחזרו נשמח להרים כוסית לחיים ביחד. אמן ואמן. ובעזרת השם רק בשמחות. יום הולדת שמח, מלא מזל טוב. Happy birthday to you. ביי. מזל טוב לאבא היקר שלנו. אבי יקר, מלא מזל טוב, מלא שמחה ואושר ונחת, ותמשיך להיות כזה מדהים עם כולם, כזה טוב לב, כזה מפנק, כזה שמח, כזה נינוח, כזה רגוע, ויארח אותנו כל כך יפה, מתארח אצלנו כל כך יפה, שתמיד תמיד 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 נזכה ככה לשבת ביחד וליהנות ולאכול ולפטפט ולדבר ולשמוח ולצחוק, ושרק תהיה לנו בריא. שיהיה מזל טוב, המון בריאות, אושר, שמחה ונחת. זובה. הורדתי אותו מכנסיים. אבא היקר, המון מזל טוב, מאחל לך בריאות, שמחה ונחת, תמשיך לדאוג לכולם, להצחיק את כולם, ותזרום ותהנה מכל הטוב שיש ליקום להציע, ותפסיק לראות חדשות. אוהבים אותך מלא. תרזי, שתדע שיפה צלצלה אליי בשושו, רעיון שלה, וכל הכבוד ליפה, שתחיו חיים ארוכים ומאושרים. ומאושרים, אמר דודו. אמן. אמן. תראה איך יריב וצדקה מחבקים את הכיסא שלך. הנה. חבק אותו. יום טוב רואים מהבוקר, אל תשכח. יום טוב רואים מהבוקר. אתה רואה יריב? הנה הכיסא שלך. דני מצלם, לדעתי, עוד 5-10 דקות לא יישאר לך כלום בגלל הצילומים שלו. אתה מכיר את הצילומים של דני. עכשיו דני מצלם ככה. 9/12/22. מצלם את מה שאתה רגיל תמיד. קריאס, קנט פלוש. הוא נתן לך פול דמה עם 10. כי נגמרו לנו אסים, הוא רצה לתת לך פול עם אסים. יש לך פה עוגה, מזל טוב תרזי. אנחנו כולם ביחד נקבל את העוגה. תרזי, מזל טוב, עד 120. הרבה בריאות. מנחם ואני מכבים את הנרות, וכשאתה תבוא תביא לנו עוגה מהבית שלך ותעשה לנו נרות גם. אוהבים פרק. בריאות, שתזכה לשנה הבאה, עד 120 שנה. מזל טוב תרזי. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לתרזי היקר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. בהצלחה תרזי בקזינו. כאלה קלפים תביא, ערימות כאלה, שיהיה לך מזל טוב, הרבה בריאות. אוהבים אותך. אוהבים אותך כולם, דודו בעיקר. מזל טוב, אושר, שתרוויח בקזינו. תעשה חיים שם ושלום. הנה הכיסא שלך. והרווחים שהרווחת. הרכבים, נכון. תראה כמה הרווחת. הרכבים זה בסדר. כן. מאחלים לך שתרוויח בקזינו הרבה. שתחזור אתה ויפה בריאים. אתה בחור יקר מאוד. עדיף מאוד. אוהבים אותך. חבר טוב. וכולנו אוהבים אותך ומרימים לחיים זה פעם אחת. לחיים, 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 לחיים. תרזי, לחיים. תראה איך